מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים בבוספוג. בובספוג, בובספוג, קח את זה. פעם שעברה, פעם שעברה, פעם שעברה, תן לי זכר, פעם שעברה. עצרתי את זה. צריך להוציא את הדבר הזה איכשהו עם הכדור. צריך לעזור לקרב, לאדון קרב להוציא את זה איכשהו עם הכדור. זה דבר ראשון. בואו לו רמבה, כן, בואו לו רמבה. קודם כל, זה מה שהוא אמר. פותח כדור. ועם הכדור הזה צריך להגיע לאן, שבטח צריך איכשהו לכוון אותו. צריך לכוון אותו שיעשה את הפעולה הזאת, אוקיי. זה סובב, רגע. איי, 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 איי. מה נכשלת? בסדר, אני יודע שנכשלתי, מה אתה זה? צריך איכשהו לכוון אותו ככה שיגיע לנקודה, מפה, פה, פה. ומפה לאן הוא בא. מה קרה? מפה צריך לראות... וזה חוזר, צריך במהירות לעשות את זה, אתה עושה צחוק? זה מה? זה פוגע בו משהו? איך מפה? אל תגיד ש... כל מחדש? זה מה? הכל מחדש, ככה אתה צריך זה, הם באים בלי סוף. וואו, זה קשה. As long as these pants are square and this sponge is Bob, I will not let bikini bottom down. צריך להבין קודם כל מאיפה זה בא ואיך זה בא. זה מזיזים, זה ברור. אחר כך זה בא והכדור כביכול נופל על זה. זה צריך להוריד. איך מורידים את זה? אתה מבין, אתה צריך קודם כל להבין מאיפה הכדור בא בכלל. לאן הקנות? אתה מוכן לזרוק על זה או לא? There's nothing like the smell of bubbles in the morning. Smells like victory. זה פוגע פה, זה ברור. לא ברור. לא ברור לאן הפ... בוא נראה, טוב, בסדר. בוא נעיף את הכדור, נראה לאן זה פוגע. בוא נראה לאן זה מגיע בכלל. זה קשה רצח. זה דבר ראשון. זה דבר שני. וצריך לעקוב אחריו. בוא נראה לאן הוא פוגע. פה הוא עושה משהו. ופה מה? צריך להוריד את הדבר הזה. איך? אולי צריך לתת לו מכה? לא, אז מה? אז מה צריך לעשות? איך מורידים את החרטה הזה? מסתלבט או מה? אני לא מבין איך מורידים את זה אז. אני לא מבין איך מורידים את הדבר הזה משם, אין לי מושג איך עושים את זה. איך מורידים את הדבר הזה, מה עושים פה, הוא נופל פה, מי יכול להסביר את זה? פה הוא נופל, מה הקטע, איך מורידים את המכשול הזה, מה עושים פה? מכה או לא? להזיז, מה להזיז, מה להזיז, איך לעשות את זה, לא הבנתי. זה הקטע שאני לא מבין, כל השאר עוד הבנתי איך עושים, אבל את הדבר הזה אין לי שם של מושג איך עושים את זה, לא יודע. לא יודע, אדון קרב, אני באמת, אני לא יודע. לא הבנתי איך הם משחררים את הדבר הזה שם למעלה. אין לי מושג, בקיצור. אין לי מושג. בוא נמשיך לשם. אין לי מושג איך משחררים את זה. אין לי שמץ של מושג איך משחררים את זה. משם באתי בקיצור. צריך ללכת לראות מה זה הדבר הזה שם. כי פה באמת אין לי שמץ של מושג מה עושים פה. איך מזיזים את הדבר הזה שם למעלה שירד בשביל שהכדור ייפול על זה? אין לי שמץ של מושג, אולי יש איזה משהו, קרות כדור שצריך להפיל? אני לא רואה. לא יודע, לא מבין איך עושים את זה. זה צריך לרדת, ואז מהמשקל זה כאילו צריך לעלות ולהעיף אותו לשם. אבל לא יודע למה זה לא עושה שום דבר בקטע הזה. אני צריך להגיע לדבר הזה פה למעלה, איך הם מגיעים משם? איך מגיעים לדבר הזה פה למעלה? אין לי מושג. זה לא. זה לוקח אותך בכלל למקום אחר?
איך אני אמור להגיע לשם? איך אני אמור לעשות משהו פה? מה זה שטויות? אני צריך לפגוש שם בחרת הזה. לא יודע. אין לי מושג איך עושים את זה. אין לי מושג איך עושים לא את הכדור הזה שם שאף, ולא את הדבר הזה. לא יודע. אין לי מושג, אפילו לא יודע. אין לי מושג. אין לי שמץ של מושג. אין לי שמץ של מושג איך עושים את הדבר הזה. לא יודע. קיצור, זה אני לא יודע איך לעזור להם בינתיים, כי אני לא יודע איך להדליק את הכפתור ההוא שם של הבאונים שצריך לשלוח לשם. אין לי שמץ של מושג איך עושים את זה. איך מגיעים עם בובספוג, לקומה השנייה שם למעלה. לא יודע. מוזר, באמת מוזר, זה פשוט בלתי אפשרי. אני חרשתי שם ולא מצאתי שום דרך להגיע למקום ההוא למעלה, לקומה השנייה של הדבר הזה, בשביל לפתוח את ה... הבנת. כמה יש לי זה? 24. פה צריך 40, פה צריך 30, לא מגיע לא לשם ולא לשם. מה עוד אני צריך לעשות פה? מה עוד חסר לי? זה אני לא מצליח לעבור. זה עברתי. זה מה זה שריף? מה הקטע עם השריף? 25. כמה יש לי? 24. איזה כלב. צריך עוד אחד. בוא נראה מה יש פה בשריף. פה אולי בשריף אני יכול לקחת איזה משהו. זה מה? מה לבחור? זה כאלה שעוד לא ראיתי, כל אלה ראיתי, כל אלה ראיתי, כל אלה ראיתי. מה יש פה עם השריף לעשות? אולי את יש לך איזה מחוות לתת לי? לא מחוות, איך קוראים לדבר הזה? יום אחד עבר ושכחתי איך קוראים לזה. מרווד, מרווד. מרווד? תרווד, תרווד, כס, איך תרווד? צריך עוד תרווד אחד בשביל להגיע לאזור ההוא שם לפתוח. יש 24, צריך שם 25. יש פה אחד למעלה שאני אצטרך להתחרה עכשיו בשביל להגיע לשם, בעזרת זה. נגיע לשם וניקח אותו. כי אין ברירה. There's nothing like the smell of bubbles in the morning. Smells like victory. בדיוק בתזמון, בדיוק בתזמון. זה. זה? מצוין, מצוין, כלב, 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 הגעת לשם, הגעת לשם. בלי לחץ, בלי לחץ. נו, הגעת. טוב מאוד. טוב מאוד. טוב מאוד. עכשיו בעזרת זה אני יכול לפתוח שם את הקטע ההוא. אל תמות, אל תמות, מה אני אמור לעשות? לקפוץ משם, אי אפשר, הוא מת כל שנייה, מה אני אעשה? לפחות יש לי את המרווד הזה. תרווד בקיצור. זהו, עכשיו יש לי כמה, איפה אני? 25, 25, אני יכול להיכנס לדבר הזה. מצוין, לפחות משהו אפשר לפתוח. שמה ב... שמה... שמה אין לי שמץ של מושג, שתי חידות איך לפתור. דבר ראשון, איך להגיע עם בובספוג לשם למעלה בשביל לראות על, ה... על הדבר הזה, ועם הכדור. Depths of rock bottom, home of strange creatures and souvenir t-shirts. מה זה מפלצת שושנת שם? או, רובוטים חדשים. מה אתה מלקק אותו? מה הוא עושה? אופה, לייזרים. מזה צריך להיזהר, הוא יושן. אם אתה נוגע בו משהו כזה, הוא מתעורר ומתחיל לראות עליך לייזר. או, ספונג'בוב, אני כל כך שמחה שאתה פה. תאמין או לא. גם אני שמח שאני פה, גברת פאף. הרובוטים גנבו את הציור שלי מהמוזיאון. אם אתה יכול להחזיר את זה, אני אתן לך... אני אתן לך מרווד, תרווד, מזהב. מה זה העבודה הזאת שם בכלל?
questions you aren't prepared to handle the answer to. להתכונן לתשובות או משהו כזה. Consider the artwork saved, Mrs. Puff. בקיצור, בסדר. צריך להביא לה את הציור הזה. איפה הציור הזה נמצא? הנה שם. כן, הרובוט הזה הבנו, מה זה? להתגנב אל 2? מה זה אל 2? מה זה אל 2? זה הטווח של הראייה שלו. יש פה לייזר שרואה, אוקיי, ומה אני אמור לעשות? ללכת לאט? Time for a little sleepy sneak. בשביל זה אתה צריך ללחוץ לאט ככה שלא יראה אותי. זה הלייזר הזה, זה טווח הראייה שלו. נו, וניקח... צריך 6 כאלה? עם הלייזר הזה אתה צריך להיות בשקט, כי אם אתה לא תהיה בשקט, הוא רואה אותך עם הקטע הזה וגמרנו. תביא את כל הדברים האלה. נו, בסדר, זה גשר, מה... מה מיוחד בגשר הזה, אופה. It shines. מה מיוחד בגשר הזה, הוא נופל? כן. אז איך אתה רוצה שאני... בשקט אולי לך? מותח לך פעם אחת, אוקיי, בסדר, בסדר. אם אני אלך בשקט, אז מה זה נותן? אז הוא לא נופל. זוז, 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 אתה רואה שיש פה גשר. גשר מאוד מסוכן. I gotta say, Bubba Buddy, for a bubble, you really get around. SpongeBob, the robots are plundering Rock Bottom's museum, but they've broken the roadway leading up there. You'll have to be clever and find another route to get in. הם סגרו שם איזה מקום, אתה צריך להיות חכם בשביל להגיע לשם. I lick all these stamps and mail myself. הוא רוצה להדביק את זה עליו ולהסוות את עצמו. But perhaps being sneaky would be fast. אין בעיה. הרמז, אתה צריך ללכת בשקט כי יש שם מלא רובוטים שהם סוגרים לך את הכניסה, אז אתה צריך להיות חכם. אתה צריך להיות חכם ובשקט בשקט להתגנב. בשקט בשקט להתגנב. אתה רואה שכל הלייזרים האלה. זה הולך. גם אסור לפגוע בו. לך מפה. פצצות, פצצות, שולחים פצצות, שולחים פצצות, שולחים פצצות, איך פגעת בי? זה ניקח. זה לא. זה הכלב הזורק שם פצצות, אי אפשר להיכנס אליו, נכון? רק מפה. זה, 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 החכמולוג הזה. יש פה קופסה, אני יכול ישר לעשות טלפורט לפה. מי זורק את הטילים? יש את הפצוע הזה שם. רגע. מה זה? זה עם הדבר הזה. איך? אבל אני באמצע זה. מה אתה רוצה? איך אתה עושה זה? אני באמצע הדבר הזה. איך נתפסים את זה? איך עולים למעלה? יש שם מחבת. איך אני עולה למעלה? דרך אלה? לא יכול להיות. די כבר עם השטויות האלה. איך עולים? איך פגעת במרחק כזה? אני לא מאמין. איך עולים על הדבר הזה? אולי בעזרת זה? Just my size. מספיק, מספיק, מספיק עם השטויות האלה, מספיק. פה אתה צריך את ה... איך קוראים לה? את הבחורה הזאת. אי אפשר איתו. בוא נתקדם. אי אפשר איתו, אתה צריך את הבחורה הזאת עם הלאסו. מספיק. מספיק. זה, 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 זה מהר, דחוף. זוז ממני, זוז ממני. איזה רובוטים מציקים? איזה רובוטים מציקים? חבל הזמן.
מי זה? איזה רובוטים מציקים, חבל הזמן. זה גם, תראה, שולח כל מיני שטויות. לך מני, לך מני, לך מני. אין מצב להתחמק מהם? אין מצב להתחמק מהם, אה? זה מה פותח? עוד לסו. אה, בקיצור, אתה צריך לקחת אותה אחר כך. ועם הלסו הזה אתה טק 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 ואתה תופס את המרבד הזה. זה תביא גם כאלה. אתה עושה לה דרך ובסופו של דבר בטח אתה תיקח אותה ואיתה אתה צריך לקחת את כל הפעולות האלה, לעשות איתה את כל הפעולות האלה. הנה עוד אחד. בוא נה, זה מוסווה הדבר הזה. זה פשוט מוסווה. עוד רובוט. מי יפגע? מי איך ראית אותי עם הלייזר, מלא אותי בכלל בסקציה שלך? נו, ואיך אני אמור לקפוץ? זוז ממני כבר. תשנו, תשנו חברים, תשנו, הכל טוב. או, פה אתה חייב לעשות את הפעולה הזאת. התפוצץ? מצוין. יופי, עכשיו אפשר לדבר הזה. מצוין, מצוין, תביא את זה. בום. עכשיו בשקט להתגנב לשם ולעלות להוא. עכשיו צריך לחזור אחורה, לעלות לשם למעלה, למכונה הזאת שיורה את הרובוטים בלי סוף, ומשם אחר כך בטח לקחת את הלאסו עם הבחורה הזאת ו... לקפוץ ולאסוף את התמונות, כל התמונות שלא אספתי. הנה, לשם עכשיו נפתח הדרך. זה מתפוצץ עליך ואין לך מה לעשות עם זה. נו, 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 מה קרה? זהו, סוף הסיפור. טוב מאוד. מה נפתח שם? פה צריך מהר לעשות? פה צריך מהר לעשות? או, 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 לא רואים כלום. מה זבן. פה צריך בזריזות. זה נפתח. ובזריזות אתה צריך להגיע לשמה. טוב מאוד. זה גם עם זמן? קפוץ! אהבל. מה לא הצלחת? טוב מאוד. מה לא הצלחתי? הגעתי בדיוק בזמן, מה אתה מחרטט? מי זורק את כל הכספות האלה? תחתונים? כנס, כנס לפה. פה מה יש לנו? מה זה המשקה הזה? אה, פה אתה אסור בטח לי, אסור לך לדרוך על זה. אסור לך לדרוך על הדבר הזה. אנחנו מחפשים דרך. חלופית. וכל זה בשביל. לא הבנתי מה צריך לעשות עוד, בכלל לא הבנתי אבל. הייתי צריך להספיק לעלות עד לכאן, אה, פה אתה צריך להיקפץ כך. ו? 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 פה אתה מחליף את האי. עכשיו תבוא הבחורה עם הלאסו. כן, ידעתי. עכשיו פה אתה צריך... אה, איך משחקים איתה? שכחתי. זה מכות. זה, זה. נו.
מה פגע בי? איזה חרטה, איזה חרטה, איזה חרטה, איזה חרטה. איזה חרטה, מה פגע בי שם? צריך לתפס על הדבר הזה. עם מה נעשה צ'יק צ'ק? צ'יק צ'ק מגיעים לשם. צ'יק צ'ק מגיעים. אלה משוגעים. זהו, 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 איפה עתי לאף? טוב מאוד. סיוט זה היה קשה. זה קשה. פה עכשיו יש לך את הקופסה? לך מפה. עכשיו צריך את בוב ספוגנר, לא? אוקיי, that's better. עכשיו עם הבוב ספוג אתה יכול להיכנס לדבר הזה. וזה נותן לך מה? בוס? הגעתי למקום הנכון או לא? Barnacle boy, are you on patrol down here? איך הוא הגיע לפה? This is my second job. I work security. Now listen, if you want to reach the golden spatula, you need to shut off the museum's security system. כן, אספתי את הזה. You have to iron those pants or are they wrinkle free, unlike you? Pay attention, kid. This is serious stuff. Now, if we don't get this robot thing resolved, Shady Shoals will shut down and I'll have to move back in with my son and his wife and his four screaming kids. טוב, טוב, now, טוב. צריך לנתק את ההזעקה. בקיצר, בלבולי מוח. צריך לנתק את ההזעקה הזאת. וואו, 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 וואו. איך עושים דבר כזה? צריך לנתק את ההזעקה במוזיאון. במוזיאון. איך נתקים את כל הדבר הזה? אני לא יודע. היה מספיק לראות כבר. זה אחד. עכשיו לך תפגע בזה גם. אחד מנותק. עכשיו איך הם מגיעים לשני? איך אני אמור להגיע לשם? מפה לקפוץ לשם נגיד? מפה? זה זז הדבר הזה? צריך בדיוק במומנטו, נכון? It shines. יופי, אחד עלר גם. בום, קטלני. עכשיו שם למטה. עכשיו מפה. לשם להגיע. מפה לשם להגיע, בזהירות. נו, תפסיק כבר לעשות לייזר פה. פה הוא מפסיק. מעצמי. זה. לסגור, קטלני. עכשיו נשאר עוד אחד שם. איי, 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 איי. לפה. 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 זהו, מפה לשם וזהו. נו. טוב. טוב. עכשיו לאט לאט לזרוק את זה. נו, תרציני. לך תפגע בזה גם עכשיו. יופי. זהו, הזעקה נוטרלה. הזעקה נוטרלה. עכשיו אני יכול לקחת כל... הנה, הגרביים של פטריק. גרביים של פטריק. עכשיו את זה, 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 זה. צריך איכשהו להיכנס עכשיו לשם, למתחם הזה, לא? פה זה לא בעיה, פה בשקט צריך ללכת. Time for a little sleepy sneak. פה לא בעיה. פה לא בעיה.
פה צ'יק צ'ק. פה קצת נראה לי הקטסטרופה, כי הוא בדיוק עומד לפשעה הזה. זהו. פה מה קורה? פה לא ברור מה קורה בכלל. לייזרים משהו. זה יוצר בקפיצה. קפוץ, קפוץ, קפוץ. מצוין. טוב מאוד. משהו פה עם הלייזרים, אולי צריך לפתוח את זה איכשהו. זה עובר? תראה, תשלח. איזה מטומטם. אז מה רוצה? לרדת למטה זה לא אופציה, צריך... אולי פה, הנה עוד אחד. אולי זה לפתוח? מי? ונשאר עוד אחד שם לפתוח, איך מגיעים אליו אבל? והנה התמונה גם, איך מגיעים לשם אבל? איך אני מגיע לפה? ככה כאילו, ואז לקפוץ על זה כאילו, איך זה עובד? כן. ככה, זה לפה. זה לפה. I feel like a new sponge. זו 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 זו, כמה אתם, כמה אני פה? תפוצץ כבר. אלה פשוטים. פשוט מאוד. עכשיו מה צריך לעשות? עכשיו צריך איכשהו לטפס, צריך איכשהו לטפס למעלה עכשיו. אין לי מושג איך מטפסים למעלה. זה לכאן. אבל מפה אפשר לקפוץ? או, עוד אחד. מצוין. זהו, בינתיים. עד לפה, אני אקח את זה, ופה זה הסב, מפה נמשיך, צריך פשוט ללכת לקחת, טק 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 טק, ולראות מה עושים. נתראה בהמשך, ויאללה ביי.